רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי מערכת התשלום החכמה הוטמעה עבור החניונים בטרמינלים של נמל התעופה הבינלאומי אנרי אנריק וונדאוטופן שממוקם בקרבת בוקרסט זהו נמל התעופה הראשי ברומניה התעריף הוא חמישה ליי כאחד יורו לשלושים דקות בהתאמה עשרה ליי כשני יורו לשעה בכניסה לחניון המערכת מנפיקה כרטיס עם ברקוד במחסומים לפיו הלקוח יוכל לשלם את דמי החנייה בשתי דרכים ישירות במחסומי היציאה בכרטיס בנק בלבד ללא צורך לגשת למכונות התשלום או באחד ממסופי התשלום האוטומטיים המותקנים בחניונים ובנמל התעופה, בכרטיס ובמזומן. אם נבחרה האפשרות הראשונה, תשלום בכרטיס, במחסומי היציאה, המערכת המשולבת תזהה את מספר הרישוי של הרכב, תחשב ותציג מיד את הסכום לתשלום על המסך. התשלום יוכל להתבצע ללא מגע, פשוט על ידי הצמדת כרטיס הבנק ללא מגע, או בכל מכשיר חכם כגון טלפון, שעון, צמיד, המאפשר תשלומים באמצעות טכנולוגיית NFC, תקשורת טווח אפס. מתקבלים כרט ומאסטרקארט. ישנם גם מגרשי חניה לטווח ארוך בנמל התעופה אוטופני. התעריף מחושב לפי מספר ימי השימוש. עברו ארבעה ימי החניה הראשונים, התעריף הוא 50 לי, כ-10 יורו ליום. לפרק זמן שבין 5 ל-30 ימים, מתווספים 10 לי, כ-2 יורו, לכל יום חנייה. לדוגמה, הנוסעים שמגיעים ברכב לנמל התעופה כדי לצאת במטוס לטיול של 7 ימים, ישלמו בחזרתם 230 ליי עבור החנייה, כ-46 יורו, ובעבור 30 ימים ישלמו 460 ליי בערך 92 יורו. משך השימוש המרבי בחניון זה הוא 30 יום. כל יום חנייה משולם במלואו מבלי להתחשב במספר שעות החנייה של הרכב. כלומר דמי החנייה אינם ניתנים לחלוקה. אנו מציינים שהחל מאוגוסט 2021 הותקנו מכשירים לתשלום באמצעות כרטיס הבנק ישירות ברכבת. עבור רכבות נוסעים בקו תחנת רכבת בוקרס צפון לנמל התעופה הבינלאומי אנרי אנריקוונדה. רכבות אלה פועלות 24 שעות ביממה במרווחים של 40 דקות. הנסיעה אורכת 20 עד 25 דקות. מחיר הכרטיס הוא חמישה לייק, כאחד יורו. את הכרטיס ניתן לרכוש באינטרנט ישירות ברכבת, בדלפקי הכרטיסים או במכונות. הכרטיסים